נכבדה, מר עמוס שפירא הנשיא, פרופסור דוד פרג'י הרקטור, מר ברוך מרזן סגן נשיא ומנכ״ל, פרופסור מיכל ירושלמי סגן נשיא ודיקן למחקר, מר עמוס גבר סגן נשיא לקשרי חוץ ופיתוח משאבים, ומר שוקי שי סגן נשיא לכספים ופיתוח עסקי. עובדות ועובדים יקרים, ברוכים הבאים לטקס ראש השנה תשע"ד. אני מתכבדת לפתוח את טקס ראש השנה תשע"ד, טקס שבו לצד סגירת השנה שחלפה אנו פותחים את השנה החדשה למילותיה של חיה ורד והלחן של יאיר רוזנבלום בשיר סוף קיץ. אני מזמינה את מיכל גולן מהפקולטה למדעי הרוח לשיר לנו את השיר סוף קיץ. קבלו אותה. לזרעים ומטר בג
בגנות כבר מונעת המפלטיה, בגרנות שכימה אדמה קו לקו בגבהים הלילות כבר עוצים מעיליהם בין חיים חלילות של הרוב נתקע לה לה לי לה לה לי לה לה לי לה לה לי לי בין חיים חלילות של הרוב נתקע תודה רבה. תודה למיכל, זמרת הבית שלנו, ולהרכב תומי ידידיה, תופים, גולן תואר, גיטרה בס, אסף אלוש, גיטרה חשמלית, גיל שטיינברג, קלידים, לורן שחדה, סקסופון, אלט וקלרינט, סטודנטים שלנו מהחוג למוזיקה. כפי שתוכלו לראות, טקס זה מבוסס על אנשים שלנו בעלי כישורים וכישרונות, אם בשירה ואם בכתיבת שירים, אותם תוכלו לראות בתערוכה שעל הקירות הסובבים באולם. השירים נכתבו על ידי סגל האוניברסיטה, הסגל המנהלי והסגל האקדמי, וכמובן עוד הפתעות בהמשך. אני מזמינה את נשיא האוניברסיטה, מר עמוס שפירא, לשאת את דברו. שלום, צהריים טובים. חברי הנהלה, דיקנים, חברי סגל אקדמי ומנהלי, סטודנטים, שנה טובה לכל חברי משפחת אוניברסיטת חיפה. מגיע לכם קודם כל, מעבר לכל, מחיאות כפיים. אם נדמה לכם שאני קצת נרגש, אז זה לא רק קצת. בסך הכל הצטרפתי אליכם לפני שנה, מתוך האמונה של אוניברסיטת חיפה יש תפקיד חשוב ומשמעותי לקידום המדע ולא פחות חשוב לקידום החברה הישראלית. לא פעם ניסחתי את הייעוד שלנו ליצור מצוינות אקדמית במחקר והוראה באווירה של פתיחות וסובלנות. לאחר שנה אני משוכנע עוד יותר בחשיבותה של האוניברסיטה שלנו לקיומה ולסגסוגה של מדינת ישראל, ובכך שיש לצידי צוות של אנשים נפלאים שרוצים ויכולים למלא את הייעוד הזה. זו לא הייתה שנה קלה עבור כולנו. שנה ראשונה היא תמיד לא קלה. לפני הכל זו הייתה שנה שבה הקדשתי זמן רב, ואני עדיין מקדיש ללימוד המאפיינים הייחודיים של האוניברסיטה, וזה הזמן לומר תודה לכל אלה שסייעו ומסייעים לי וסבלו גם מדי פעם מהטעויות שלי. בשנה הזו שמנו דגש מיוחד על הטמעת מספר תהליכים חוצי ארגון ותהליך הטמעה של משהו חדש ולא חשוב מה התוכן שלו, ומשימה לא פשוטה לך שלעצמו. זו הייתה גם שנה לא פשוטה למשק הישראלי והעולמי, מה שהשפיע בצורה ישירה גם עלינו. אבל כשאני מסתכל על כל הדברים שהשגנו השנה, אני מתמלא גאווה ואופטימיות רבה. אני רוצה לציין רק כמה מההישגים שלנו השנה, ואם היה לי זמן, האמינו לי שהרשימה הייתה ארוכה הרבה יותר, אך ברוך והצוות שלו הקציבו לי ממש רק חלון של זמן מוקצב ואסור לי לחרוג. נכון ברוך? אתחיל כמובן בשתי הזכיות האקדמיות הבולטות שלנו השנה, הזכייה בהובלת המרכז הישראלי לחקר הים התיכון, שמעמידה אותנו בחזית המחקר המדעי בעולם בתחום חקר הים, והזכייה שלנו בהקמת מרכז המצוינות לחקר החינוך בחברת המידע החדשה,
שמשלב את המצוינות האקדמית שלנו בתחום החינוך, כמובן כמו גם בחקר האינטרנט, מערכות מידע, ריפוי בעיסוק, סוציולוגיה ועוד. רק מוסד חדשני שיודע לשלב בין התחומים השונים בצורה פורצת דרך יכול להוביל את המחקר בתחום מרכזי זה. וכמובן ברגע זה אני חושב שמן הראוי להזכיר את קודמי הפרופסור בן זאב, שבוודאי שהיה לו החלק הנכבד בהישגים האלה. רק לפני כמה שבועות זכתה פרופסור ונדי סנדלר מהחוג לשפה וספרות אנגלית בפרס ה-ERC, אחד ממענקי המחקר היוקרתיים של האיחוד האירופי, שמוענקים לתמיכה במחקר הפורץ את גבולות הידע המדעי הקיים. פרופסור סנדלר קיבלה את המענק על מחקריה, אותם היא עורכת יחד עם הדוקטור עירית מאיר מהחוג ללשון עברית, על שפת סימנים של השבט אל סייד הבדואי, שלמעשה מעבדה חיה ונושמת להיווצרותה של שפה. למרות המגבלות התקציביות ובזכות המאמצים של כולנו, הצלחנו להגדיל את מספר המדענים שלנו כשקלטנו 17 חוקרים חדשים, בנוסף ל-25 החוקרים שהחליפו אנשי סגל פורשים, וכמובן זה בראשות הרקטור הפרופסור דוד פראג'י, שעושה כל מאמץ אפשרי כדי שהחוקרים שיקלטו יהיו המצטיינים ביותר, כי זו הדרך היחידה שלנו להבטיח את עתידה של האוניברסיטה בעתיד. חנכנו השנה מעבדות חדשות וחדישות, והגענו לפריצת דרך בנושא תשלום מענקי הקליטה לסגל האקדמי, לאחר שנים ארוכות ובזכות רצון טוב ומחויבות הדדית של כל הצדדים באוניברסיטה, בוות"ת ואצל הממונה על השכר בממשלה. גם השנה המשכנו בפתיחתם של תוכניות לימוד חדשות ובפיתוחם של תוכניות בינלאומיות במטרה להגדיל את מספר הסטודנטים הבינלאומיים שלנו ולשפר את התחרות שלנו ברמה הגלובלית. מוסד אקדמי שאיננו יכול להיות שחקן ברמה הגלובלית במחקר לא יכול להיראות ולחשב למוסד אקדמי. השנה הצלחנו לראשונה להגיע לתקרת מכסת גיוס הסטודנטים, בעבורם אנו מקבלים שיפוי מהוות"ת, ואף הצלחנו לשכנע את הוות"ת להגדיל את המכסה לשנים הבאות. עכשיו אנחנו רק צריכים לגייס עוד סטודנטים, וכאן עליי לומר את אמונתי ללא היסוס, ללא פשרה על סיפי הקבלה. פשרה על סיפי הקבלה בטווח הקצר אולי פותרת את הבעיה של כמות ותקציב, לטווח הארוך תפגע בנו, תפגע במוניטין, ובסופו של דבר תוריד את כמות הסטודנטים. המגרש שלנו במאבק מול המוסדות האחרים ובייחוד המכללות איננו מאבק דרך האיכות והדרישות האקדמיות שלנו, אסור גם שיהיה. בזה חלק מהמכללות תמיד יהיו יותר חזקים מאיתנו. בנושא התרומות, נעשים מאמצים גדולים להגדיל אותן, למרות שתשתית מערך גיוס התרומות שלנו אינה מצומצמת ואינה מתאימה לצורך ביצוע קפיצת המדרגה המצופה מול התחרות באוניברסיטאות האחרות והמצב הכלכלי בארץ ובעולם. רק כדוגמה אומר לכם שלטכניון, שהוא בוודאי שותף שלנו אבל הוא גם מתחרה, יש 94 אנשים שעוסקים בגיוס תרומות בארצות הברית, לאוניברסיטה העברית יש 77 איש, ובארצות הברית לאוניברסיטת חיפה יש 4 אנשים בלבד. אנו נהיה חייבים להרחיב את התשתית הזאת למרות המגבלות התקציביות מולם אנו נמצאים, ואגב, המגבלות התקציביות האלה אינם רק בתחום גיוס התשתית לגיוס המשאבים. כל אחד מכם יודע
שבכל תחום בו אנחנו נוגעים יש לנו מגבלות תקציביות כדי להתפתח יותר מהר, ולכן אני מחויב יחד עם כל הצוות בראשות עמוס גבר לעשות כל מאמץ שאפשר כדי במשאבים הקיימים להגדיל את גיוס המשאבים ולהשקיע אולי חלק מהגידול בפיתוח התשתית. זה תהליך ארוך, קשה, אבל אני מאמין שהוא אפשרי והוא יבוצע. השנה הוספנו שני אנשים, וגם כניסתו של יושבי ראש חבר הנאמנים הפרופסור פרד טאובר, שבעצמו היה עד היום תורם גדול של האוניברסיטה, הינה משמעותית, והוא היום פועל ללא לאות גם הוא, כדי להיפגש עם אנשים ולשכנע לתרום משאבים לאוניברסיטת חיפה. אני מאמין שהפירות האלה יבואו בעתיד. את כל ההישגים האלה לא ניתן היה להשיג ללא המעטפת של עובדי המנהל של האוניברסיטה, האקדמיה והמנהל שזורים זה בזה, וכל ניסיון להפריד ביניהם הוא ניסיון מלאכותי, ואני גאה שבראש המערכת הזאת עומד מנכ״ל האוניברסיטה ברוך מרזן. קשה עד מאוד, וכמובן שאין שלא להזכיר את רשות המחקר, שללא הפעילות שלה בראשות הפרופסור ירושלמי, ומי שלא יכול להזכיר את סגן הנשיא לכספים, את שוק אישי, שללא זה שמישהו מצד אחד ישמור על הקופה ומצד שני גם ייתן את המשאבים, שום דבר לא יקרה באוניברסיטה, ואני מודה לכל הצוות הזה על השותפות. קשה עד מאוד לזכות במענקים ללא הליווי המקצועי והמסור של אנשי המקצוע האמונים על כך. מעבדות לא קמות מעצמן, וכדי לטפל כמו שצריך בלמעלה מ-18,000 סטודנטים, ואף להגדיל מספר זה, צריך אנשים מסורים ומקצועיים, אדיבים ובעלי תודעת שירות גבוהה. לשמחתנו התברכנו בכאלה, וגם ללא שיתוף פעולה עם אגודת הסטודנטים, שאני חייב לומר, אני קודם כל ברמה אישית נהנה כל פעם לפגוש את החבר'ה האלה, ועם השיתוף פעולה האלה אפשר להגיע הרבה יותר רחוק. תודה רבה לכם. ומעבר לשיתוף הפעולה עם נציגות הסטודנטים, אני חייב לומר עוד פעם מילה אישית גם לנציגות העובדים, גם של הסגל האקדמי וגם של הסגל המנהלי, בראשות הפרופסור אודי מקוב וגם אלברט ידידי, שללא שיתוף הפעולה שלהם ארגון כזה לא היה מגיע ולא יגיע לשום מקום. עוד מעט נעניק את פרסי העובד המצטיין והיחידה המצטיינת, ואני רוצה כבר כעת לברך את המצטיינים, אבל גם להזכיר לכם שיש עוד מצטיינים רבים בקרב הסגל המנהלי והאקדמי, ורשימת ההישגים שמניתי קודם מראה זאת. בכדי להמשיך ולהצעיד את האוניברסיטה שלנו קדימה, יש לכל אחד מאיתנו משימה. עלינו לספר בגאווה בכל מקום שניתן את סיפורה האמיתי של אוניברסיטת חיפה. אני עושה את זה עם הצוות של עמוס גבר והדוברות, במאמץ ניכר להביא לפה עיתונאים, להביא לפה מערכות של עיתונים כדי לספר את הסיפור, אבל יש לנו אלפי עובדים שכל אחד מהם, אם הוא יספר את הסיפור האמיתי של האוניברסיטה בגאווה שראוי שזה יעשה, הסיפור הזה בסוף יחלחל מפה לאוזן, בפייסבוק, באיפה שאתם רק רוצים. אני מאמין בכל ליבי כי בכדי שאנשים יהיו גאים במוסד בו הם מבלים לעתים יותר זמן מאשר בביתם, על המוסד לשתף אותם בצורה גלויה ואמינה בקבלת ההחלטות. זו הייתה גם הסיבה המרכזית לכך שבפעם הראשונה ביצענו סקר שביעות רצון מקיף, שהכוונה היא כמובן לדעת מה אתם חושבים, אבל חשוב מכך לתקן את מה שצריך. אני מתחייב להמשיך לעדכן אתכם ולשתף אתכם ולזכור תמיד שאתם מהווים את הלב הפועם של המוסד הזה.
ואגב לגבי הסקר שבוצע, התחייבנו, אני באופן אישי גם, שאנחנו נפרסם את עיקרי המסקנות בין לחיוב וגם ועוד יותר לשלילה. בעצם למה נדבר על שלילה? על האתגרים שהסקר הזה, תיקנתי שרה, בסדר, אנשי משאבי אנוש אגב אף פעם לא אומרים, כן, בעיות, יש אתגרים. אז אנחנו נפרסם ואנחנו נעמוד בלוחות הזמנים, ואני יכול להגיד לכם דבר אחד, ניצנים ראשונים ראיתם באיגרת שאני יוצאתי לפני כשלושה שבועות, אנחנו נוציא עדכון שוטף כך שמי שרק ירצה ולקרוא ולהתעניין יוכל לעשות זאת. וזה לא הדבר היחידי, לא נשנה את הכל וגם יהיה לנו אומץ לומר מה איננו יכולים לשפר. וגם ננסה להסביר גם למה. אבל השותפות שלכם היא קריטית, אני מאמין, להצלחה העתידית של הארגון. בשנה החולפת אנחנו גם עוסקים רבות בהובלת הרקטור הפרופסור דוד פרג'י בזיהוי מוקדי המצוינות, או בעצם מוקדי היתרון היחסי של האוניברסיטה, שבהם יש לנו יתרון משמעותי על האוניברסיטאות האחרות בישראל. המטרה שלנו צריכה להיות שכשיגידו בעוד מספר שנים אוניברסיטת חיפה, כל אדם בארץ וגם במקומות רבים בעולם ידע מיד במה אוניברסיטת חיפה בולטת במיוחד. זה לא אומר שיש תחומים אחרים שאינם נחשבים. לא, יש לנו לשמחתי הרבה מאוד תחומים שבהם אנחנו טובים, אבל יחד עם זה יש לנו תחומים, מספר תחומים, שבהם יש לנו יתרון יחסי או שאנחנו ייחודיים ויחידים בישראל, ואת המסר הזה אנחנו צריכים למצוא את הדרך להעביר אותו בצורה הרבה יותר בולטת. התהליך להשגת המטרות שלנו הוא תהליך ארוך. הצטרפתי אליכם מתוך הבנה של גודל האתגר לפנינו, ויש לי כוונה להמשיך לפעול ללא לאות להשגת המטרות האלה. כיום, שנה אחרי, ובזכות ההיכרות העמוקה שלי עמכם, אני מחויב ומשוכנע עוד יותר שיחדיו נמלא אותו. שנה טובה לכולכם, שנה של אושר ושל הגשמת משאלות, ובעיקר, שלא נאבד פרופורציות, העיקר שאנחנו נאחל לעצמנו שבהרמת הכוסית של פסח נעמוד כולנו יחד עם המשפחות שלנו ויחד עם כל עם ישראל, וגם אפשר להגיד כל העולם כולו, רק בריאים ושלמים. גם זה לא מעט איחולים. תודה רבה לכם. תודה לעמוס על דבריו המעודדים, המפרגנים והמאתגרים. אני מזמינה את מר ברוך מרזן לשאת את דברו. בבקשה, ברוך. תודה, שלום, כיף לראות אתכם. אני מבטיח להיות הרבה יותר קצר. הסיבה פשוטה, אני ביקשתי מעמוס אתמול רשות לקרוא את הנאום שלו, ולכן לא התבדיתי, קיצרתי את הנאום שלי בחצי, ואני שמח על כך, אבל בכל זאת אני אחזור על כמה דברים קטנים, בגלל החשיבות להדגיש אותם בפורום הזה. חברי הסגל המנהלי והאקדמי, שנת הלימודים שחלפה כמו קודמתה, וכמו זו שלפני קודמתה, הייתה שנה של צמיחה ותנופה באוניברסיטה. תנופה שהתבטאה בקליטת חברי סגל חדשים באקדמיה ובמנהל בתוכניות לימוד חדשות, מרביתן לתארים מתקדמים וחלקן בינלאומיות. נמשכה בניית המעבדות, כיתות הלימוד וחדרים לסגל ברחבי הקמפוס. התחלנו בפרויקט גדול וחשוב של יצירת אזורי חיץ מאש מסביב לקמפוס כדי להבטיח את בטיחותם וביטחונם של הסטודנטים והעובדים. בשנה הבאה, שנת תשעד, תימשך הצמיחה, אם כי בצורה מתונה יותר, וזאת לנוכח האתגרים התחרותיים והתקציביים שהאוניברסיטה נדרשת להתמודד איתם. בשנה הבאה, יותר מבשנים קודמות, נצטרך לשנס מותניים ולהשקיע יותר בפיתוחה האקדמי והמחקרי של האוניברסיטה ללא תוספת משאבים. נראה שהפיתוח האקדמי והמחקרי בשנים האחרונות בראשות הרקטור פרופסור דוד פרג'י ממשיך לתת את פירותיו.
כפי שציין הנשיא, השחייה באייקור בראשות פרופסור יעל קלי מהפקולטה לחינוך והשחייה ב-ERC בראשות פרופסור ונדי סנדר מהפקולטה למדעי הרוח הן רק חלק מהשחיות הרבות שהיו השנה. אני רוצה להודות לכל עובדי המנהל שמסייעים לכך ובאופן מיוחד לעובדי רשות המחקר בראשות סגנית הנשיא למחקר פרופסור מיכל ירושלמי שעובדים במסירות ובמקצועיות רבה להגדיל את מספר הצעות המחקר ובאופן ישיר את מספר השחיות במענה מכך המחקר, ותאמינו לי, אני באופן אישי מכיר את העבודה הזאת וזה בכלל לא קל. בהקשר זה אזכיר שבדירוג שנחאי האחרון המדרג 1200 מוסדות להשכלה גבוהה, דירוג שלא כולם אוהבים להזכיר בגלל מיקומנו שם, השנה דורגה אוניברסיטת חיפה לראשונה במקומות שבין 400 ל-500. באדיבות דיקן הפקולטה למדעי החברה פרופסור גוסטבו מש שנמצא איתנו פה, למדתי שמדעי החברה של האוניברסיטה מדורגים במקום שבין 151 עד 400 מתוך 1,000 אוניברסיטאות בעולם, מה שאומר שבין האוניברסיטאות בישראל, וזה יותר חשוב, אנו במקום שלישי, שזה הישג של עצמו. תפקידנו העיקרי כסגל מנהלי הוא לתת שירות להוראה ומחקר, שירות לסטודנטים, לחברי הסגל הבכיר, הזוטר והמנהלי. כדי להבטיח שירות זה, הוא שם השנה דגש רב ברמת ההנהלה וברמת הפקולטות והאגפים, בבניית מדדי ביצוע, מה שאנחנו קוראים KPI, KIPI, שמאפשרים ליחידה לדעת מה מצבה בכל מדד ואחר כך לנקוט בצעדים כדי לשפרו. חלק מרכזי במדדי הביצוע בא לידי ביטוי בביצוע סקרי שביעות רצון. השנה לראשונה בנינו בתהליך שיטתי ומתודולוגי בהובלה של אגף משאבי אנוש והיחידה לייעוץ סטטיסטי 4 סקרי שביעות רצון. לסטודנטים, לסגל הבכיר, לסגל המנהלי ולסגל הזוטר. סקרים אלו יימשכו גם בשנה הבאה. הנהלת האוניברסיטה בראשות הנשיא מר עמוס שפירא קיימה מספר דיונים בנושא, החל מאישור השאלונים ועד לניתוח ודיון בתוצאות. ממצאי הסקר ברמת הפקולטות והאגפים כבר הועברו לדיקנים ולראשי המנהל וראשי האגפים לצורך עיון, פרסום וטיפול ברמת היחידה. בתחילת השנה החדשה אשב עם ראשי היחידות המנהליות לגבי הנושאים שיש לשפר, כמו גם את אלה שיש לשמר. תוצאות הסקרים המתייחסות לרמת ההנהלה וכלל האוניברסיטה יפורסמו בסוף החודש, לרבות הצעדים שההנהלה תבצע כדי לשפר את שביעות הרצון בנושאים טעוני שיפור. מדי פעם שואלים אותי מנהלים ועובדים מכל הסגלים, בשביל מה אנחנו צריכים את זה, את המדדים והסקרים? מה זה כבר יועיל? התשובה שאני נותן מאוד פשוטה וברורה. אנחנו, כלומר האוניברסיטה, פועלת בסביבה מאוד תחרותית. בכל מה שקשור לסטודנטים, אנו מתחרים עם האוניברסיטאות והמכללות בארץ, כדי לקלוט את הסטודנטים הטובים ביותר. ובכל מה שקשור למחקר, אנו מתחרים לא רק עם חוקרים מהארץ, אלא גם עם חוקרים מהעולם. כדי לנצח בתחרות אנחנו פשוט צריכים להיות יותר טובים מאחרים. זה למה אנחנו עושים מדדים וסקרים. כמובן שתוצאות הסקרים הצביעו גם על דברים חיוביים. בהקשר זה אני רוצה לציין בקורת רוח רבה מאוד שאת הציונים הגבוהים במתן השירות קיבל המנהל האקדמי בכלל ובאופן ספציפי מזכירויות החוגים, מנהל הפקולטות, הספרייה, הרשות ללימודים מתקדמים, היחידה להוראה נתמכת מחשב והמזכירות האקדמית. ראוי לציין בקרב יחידות המנהל הכללי שקיבלו ציון גבוה את השירות של המחסנים וצוות הבניינים באגף משק ומבנים. קודם לא מחיתם כפיים, מה קרה? את מחלקת שכר באגף כספים ובקרה, את מוקד התמיכה של אגף מחשוב, את השירות של המחלקה לסגל אקדמי, והשירות בנושא נוכחות באגף משאבי אנוש ואת תחושת הביטחון הפיזי שנותן לנו אגף הביטחון. אני מבקש להודות לכל אחד ואחת מהעובדים ביחידות האלה על ההישג המרשים ומקווה שרמת השירות תישמר ואף תעלה. כי מדי שנה, גם השנה אנו מוכירים את העובדים המצטיינים מקרב מנהל האוניברסיטה. אני מבקש להודות לחברי הוועדה שהשקיעו מזמנם למטרה החשובה זו. השנה בחרה הוועדה ב3 עובדים שכמו באשתקד המשותף לשלושתם הוא מתן שירות לסטודנטים וחברי הסגל.
לא אציין את שמותיהם, אך רק אדגיש שאני מכיר כל אחד מהם באופן אישי ומאוד שמח על הבחירה של הוועדה בהם. לסיום, אני מבקש להודות לכל אחד ואחת מכם על תרומתו ומסירותו לאוניברסיטה, ואני מתכוון לזה בכל לב. אני מבקש להודות לארגוני העובדים ובמיוחד לוועד ארגון הסגל המנהלי וליושב ראש שלו מר אלברט בן שמחון על שיתוף הפעולה ההדוק לטובת האוניברסיטה והעובדים. תודה מיוחדת לאגף קשרי חוץ, לנירה, אלה וזיווה על ארגון הטקס. אני מאחל לכם, לבני משפחותיכם, שנה טובה, שנה פוריה, שנת שלום, שנת ביטחון, ומעל לכל הרבה בריאות. תודה רבה. אל תיבעלי. יש, הפעלתי את סמכותי כנשיא, לפחות את זה, לעלות על הבמה מתי שאני רוצה. תראו, זה נכון שבערב חג, ובערב חג לא עוסקים בדיומה, אבל מתי יש לי את בעצם את הזכות לפגוש כל כך הרבה אנשים בתוך האוניברסיטה, וכל אחד מכם בעיניים שלי הוא איש שיווק ומחירות של הארגון שלנו. וחשוב לי להסביר נקודה שברוך הזכיר, וזה תהיה את הנושא של הדירוגים הבינלאומיים. מצד אחד זה קורת רוח שהאוניברסיטה עלתה בדירוג מה שנקרא שנחאי, ויש גם דירוג טיימס, ויחד עם זה כל אחד מכם קורא לא פעם בעיתון, כאשר מתפרסמים הדירוגים, אוניברסיטת חיפה במקום השביעי מבין אוניברסיטאות המחקר. ורציתי שאתם תהיו מסוגלים, קודם כל בעצמכם, כי אנשים שאינם גאים במוסד שבו הם עובדים, לעולם לא יוכלו לשווק את הארגון שלו כלפי חוץ. ושתדעו למה זה קורה, ולמה גם אין לי אמביציה להיות במקום שלישי או במקום שני, ולמה זאת שאיפה לא רלוונטית בכלל. הדירוגים הבינלאומיים עובדים בעיקר על פי כמות פרסומים ומחקרים. עיקר הדבר הזה עובד בעיקר, ושוב אני אומר, אני עושה מזה פשטות, ברור שיש פה דברים כאלה או אחרים. בעיקר בפקולטות של רפואה והנדסה וטכנולוגיה, שתי פקולטות שלנו אין בכלל לחלוטין, ולכן ההשוואה בכלל, לשים אותנו על סרגל של אוניברסיטאות מחקר אחרות, היא פשוט כאילו להשוות בין סופרמרקט ענק לבין חנות, לא בוטיק חס וחלילה, אבל הרבה יותר קטנה. אנחנו אוניברסיטת המחקר הצעירה ביותר בארץ, עם מגוון אחר של, בעצם של פקולטות. ואני רוצה להזכיר שלפני 4 שנים התפרסם דירוג שבעצם השווה מין שבמינו, מדעי הרוח, חברה ומשפטים. אוניברסיטת חיפה יצאה במקום ראשון בארץ, אני בטוח שאתם מכירים את זה, וכשמישהו אומר לכם, כן, אבל אוניברסיטת חיפה מקום שביעי, שתדעו שזאת השוואה מין שבינו מינו. נכון שזה מקשה עלינו, על התדמית, אבל לפחות שאתם תדעו את התשובה לדבר הזה. ואני אחרון שיבוא ויאמר שאין מה לעשות בנושא קידום המחקר וכמות הפרסומים וכן הלאה וכן הלאה. אבל להשוות אותנו על הבסיס של המדדים האלה, יש פה מגבלה מסוימת, וחשוב היה לי שאתם תדעו. תודה עמוס, ותודה ברוך כמובן על הדברים. ואם כבר הלתרת עמוס, אז אני לוקחת לעצמי גם את הרשות. צריך להגיד שבסקר סביעות רצון חשוב לציין שהשתתפו 69% מהסגל המנהלי. זה מספר מאוד גבוה ביחס לארגונים אחרים, וכמובן גם ביחס לארגון שלנו. אז תודה לכל מי שהשתתף בסקר, ונתן לנו את האפשרות ללמוד אם לטוב, ואם על הדברים המאתגרים שאנחנו עוד עומדים לפתחנו. אז עכשיו, אני מזמינה את החברים שלנו לבצע את השיר, מכתב לאחי, מילים ולחן, אילי בוטנר.
תשאף לדעת, אל תדאג או תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד ינחם. אל תבחן ימים יבואו ועונות, שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. רקפת סחור דהת, חד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע ולנצח אין לו סוף, וכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, וסיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. קדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, כתף וקצת מלאמה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ואין סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ואין סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. אז תודה להרכב היחיד והמיוחד, למיכל, לאבי ענבל מאגף מחשוב ומערכות מידע, ולרקפת זכור דהן מהחוג לבריאות נפש קהילתית, על ההפתעה הקולית והמהנה. ועכשיו, חברים יקרים, אני מתכבדת להזמין את ידידי מר אלברט בן שמחון, יושב ראש ועד ארגון הסגל המנהלי, לשאת את דברו. אלברט, בבקשה. שלום לכולם, שנה טובה לכולם. אני... מה? תרימו את הכל, בלי פחד. לא יפטרו אף אחד. שמעתי אותך אורה. מחר תגידי לי זה. ראשית, עמוס ידידי, אני רוצה להגיב על הדברים שלך שהיו טובים. זה שאנחנו חברים הרבה שנים, זה ידוע. זה שאתה מכיר את האוניברסיטה הרבה שנים, גם כן ידוע. אבל לא ידעתי שאתה מכיר את כולם כעובדים מצטיינים. וזה מגיע לך כפיים. ואת זה כל השנים אני אומר שעובדי המנהל וגם אקדמיה וגם אחרים עובדים מצטיינים. ולמה אני אומר את זה? אני מטייל בהרבה מקומות במוסדות להשכלה גבוהה, ואתה גם היית בתל אביב. אז ידידי, העובדים כאן הטובים ביותר בארץ בכל המוסדות להשכלה גבוהה. והם, אנחנו קוראים לעצמנו משפחת האוניברסיטה. אתה רואה, אני לא לוקח מהניהול. ואנחנו באמת משפחת האוניברסיטה גאים
עם מה שיש לנו, גם בימים הכי קשים שהיו לנו, אנחנו גאים בבית הזה ונרתמים הכל להצלחת האוניברסיטה. ואנחנו מאחוריך בהצלחתך. הצלחתך היא הצלחתנו. עכשיו אני יכול להתחיל לנאום. מכובדיי, עובדים, גמלאים, סטודנטים, מחר ערב ראש השנה, שתפתח עלינו בשנה טובה ומתוקה מלאה בבשורות טובות, מאחר ואני אחרון המברכים, יש עוד משהו שטרם נאמר פה על ידי המברכים. הפעם אני מתחיל ממקום יותר אישי. אני מאוד מתרגש בנושא הזה. משפחת האוניברסיטה, יש מושג שהשריש מוטי כהן זיכרונו לברכה. ראש אגף משאבי אנוש שלפני מספר חודשים הלך לעולמו. מוטי היה בין המייסדים של התרבות הארגונית כאן והיווה נכס משמעותי ביותר לאוניברסיטה ובכלל לעובדי המנהל וגם לאקדמיה. הוביל את פרויקט ההשכלה הגבוהה של עובדי המנהל, הצעיד אותנו למצוינות ייחודית בהשוואה ליתר המוסדות והטמיע את מסורת הענקת העובד המצטיין שממשיכה גם כיום. כמו כן הכיר בחשיבות ההתאגדות של העובדים שלהם השפעות, כמו בין השאר המוסדות והשפעות משמעותיות, והציע לשנות את שם הארגון מוועד העובדים לוועד ארגון הסגל המנהלי, כדי לתת הכרה והערכה לעובדי המנהל. עבדנו בשיתוף פעולה פורה לאורך השנים, והעובדים והנהלה יצאו נזכרים, יהיה זכרו ברוך. אחד התפקידים של ועד העובדים הוא לקדם פרויקטים חשובים לרווחת העובד. השנה הדגש היה על בריאות העובד, לצרף את משפחת האוניברסיטה למועדון הבריאות. עם החברים שלנו בארגון הסגל הבכיר. והצטרפנו לביטוח בריאות, אני מקבל מדי פעם תגובות חיוביות ומרוצים מההסדר, שכמה זה זול וכמה זה טוב. בימים אלה אנחנו ממשיכים ועובדים ובודקים הצעות של חברות ביטוח בביטוח סיעודי בתנאים מועדפים. כידוע לכולנו, אין היום ביטוח סיעודי קולקטיבי, כי הממונה על הביטוח הוריד את זה. אז אנחנו עושים מעקף ביטוח ועושים, מקבלים את ההצעות, וכל אחד מחר יכול לרשם ולקחת את הביטוח. ואז הוא יהיה ממש בתנאים יותר מוזלים. בימים אלה, אנו לקראת סיום מסע ומתן שנמשך מספר שנים לגבי גמול מיוחד ב' לעובדי המנהל במוסדות להשכלה גבוהה. אני מאמין שההסכם ייחתם בקרוב ויהיה לרווחת העובדים. אני ממליץ לעובדים בדירוג האחיד, שזה דירוג מנהלי, שאין להם גמול א' ללכת ולהשתלם ולצבור שעות. זאת תוספת לשכר וגם לפנסיה. תוכלו לצבור שעות גמול גם לבית מחר. כמו כן, אני ממליץ ליתר הדירוגים שעדיין לא השלימו את גמול א' או ב' ללכת ולהשקיע ולהשכיל. זה יעזור לכם בעבודתכם וזה ישתלם לכם גם. חזון האוניברסיטה הוא להוביל במחקר הבינלאומי, שהמטרה היא להביא סטודנטים מן העולם שידעו ויבינו מהי אוניברסיטת חיפה ושהיא נמצאת על המפה, לא רק הטכניון. על מנת שהחזון זה יתממש, צריך שעובדי מנהל יהיו מקצוענים. בזאת התברכנו באוניברסיטה. יש לנו עובדי מנהל שמוכנים לתת כתף ולתת מניסיונם על מנת שנוכל לממש את החזון. זכרו, בלי עובדי המנהל קשה לנהל אוניברסיטה. כולי תקווה שהמצב הביטחוני לא יחמיר ולא נצטרך
לחזור למצב החירום, ושתהיה לנו שנה טובה. במהלך השנה עברו יחידות רבות למשכנם החדש, וביניהם גם הוועד הארגון הסגל המנהלי וגם ועד הגמלאים. אנחנו נמצאים ברחבה ב-700 בבניין הראשי, ואתם מוזמנים לבקר, מקום נחמד ויפה. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לברוך, לשלמה זיו ולנבי עמר, תודה רבה אישית על העזרה לנו לוועד העובדים, לסגל המנהלי ולסגל הגמלאים, עם כל הצרות שעשיתי לכם כדי שזה יצליח, ועוד נצטרך עוד דברים שתמשיכו לעזור לנו, ובאמת תודה רבה על כל העבודה היפה שעשיתם לנו. לסיום, ברצוני לברך את העובדים המצטיינים, כל הכבוד מגיע לכם. ויש לי פה משהו שלא יכלתי להתאפק. ישנו פה בן אדם מיוחד, ואני רוצה לברך את מוריס משיח האגדי. מוריס משיח האגדי הוא שם דבר באוניברסיטה, הוא היה פעם תלמיד שלי, הוא היה עובד במחסן אצלי, והוא מנהל הבניין הראשי. אחרי ריינר הגיע מוריס, והיום הוא השבוע הוא פורש לפנסיה, והיום הרימו לו כוסית והשתתפתי שם, ולכן אני התרגשתי והייתי חייב להגיד את זה. אני רוצה לאחל לכל אלה שחולים החלמה מהירה ונבצר מהם להגיע היום איתנו לטקס. תודה למארגני הטקס תוצרת אוניברסיטת חיפה, שרה ורחל. אני מאחל לכל אחד ואחד באופן אישי שנה ומאושרת בריאות, וצאו לעשות חיים בחג. תודה לאלברט על הדברים המרגשים. טוב, ולאחר הדברים החשובים שנשאו הנשיא, סגן הנשיא והמנכ״ל ויו"ר ועד ארגון הסגל המנהלי, אנחנו עוברים לחלקו השני של הטקס, שמהווה עוגן מסורתי בטקסי ראש השנה, טקס העובד המצטיין לשנת הלימודים המסתיימת. אני רוצה קצת להתחבר לאלברט בעניין שהוא הזכיר בתחילת דבריו. אני חשה חובה להזכיר בהקשר זה באמת את מוטי כהן ז"ל, אשר יצק את היסודות לתהליך בחירת העובד המצטיין בתקופת היותו ראש אגף משאבי אנוש בשנים 1983 עד 2007, ונלקח מאיתנו לפני חצי שנה. תהליך זה נמשך במשך שנים, ומטרתו לציין את המקום החשוב שיש לסגל המנהלי בקידום האוניברסיטה והבאתה למחוזות מקצועיים וארגוניים. את הבחירה בעובד המצטיין עושה ועדה בה חברים נציגים, חברי הסגל האקדמי הבכיר, חברי סגל מנהלי, ועד ארגון הסגל המנהלי ואגודת הסטודנטים. מטרת הוועדה לבחור עובדים מצטיינים בסגל המנהלי, התורמים ממרצם, יכולתם, כישוריהם ומסירותם לביצוע עבודה באופן ראוי ואיכותי, וכך לעודד הצטיינות, יזמות ושיפור השירות. כל שנה הבחירה קשה. הגיוון בהמלצות והדגשים רב, וההחלטה מורכבת. גם השנה נדרשו לא מעט דיונים על מנת לבחור מתוך 30 המלצות שקיבלנו מעמיתים, לקוחות וממונים, את העובדים הראויים ביותר לקבל את הפרס השנה. השנה היו חברים בוועדה פרופסור אסף דר, דוקטור מיכל בירון בן גירה, אלברט בן שמחון, סיגלית רג'ואן, בועז קרמל, מירי בודניוק, יוסי מזרחי, אייל אופיר ואילה שטורמן. שלושת מקבלי הפרס שלנו השנה מייצגים תחומי טיפול שונים ומגוונים באוניברסיטה, וההמלצות הרבות עליהן היו מרשימות ואפשרו את הבחירה בהם פה אחד. פנינית טל, מרכזת בפקולטה למדעי הרוח. חווה נאמני, אם בית ראשית במעונות הסטודנטים. איליה ברנט, ראש צוות מתאמי תקשוב, אגף מחשוב ומערכות מידע.
אלברט, מה אתה אומר על מדד מחיות הכפיים? טוב, אז אני מזמינה את הנשיא, סגן הנשיא והמנכ״ל ויושב ראש ועד ארגון הסגל המנהלי לעלות לבמה להענקת הפרסים. והרקטור. אני מתרגשת להזמין לבמה את פנינית לקבלת הפרס. ונימוקי הפרס, אני אסביר, על שותפות בליבת הפעילות של הפקולטה באופן אישי, אכפתי ומסור, על לקיחת פרויקטים ומשימות נוספות על עצמה בחפץ לב ורצון טוב, על קידום הקיים ועמידה ביעדים באופן מיטבי, מקצועי ורגיש, תוך השקעת זמן ומאמץ בעיתות שגרה ובעיתות עומס כאחד. וכל זאת, בחיוך תמידי, חברות אמיתית, אופטימיות ודאגה לזולת. עכשיו מחיאות כפיים. באמצע פנינית, ההתרגשות מובנת. טוב. אני מתכבדת להזמין את חווה. ונימוקי הוועדה, פרס עובדת מצטיינת כלל אוניברסיטאית, מוענק לחווה, על תרומה רבת שנים לרווחת דיירי המעונות, על זמינות סביב השעון לסיוע בכל פנייה ומענה לכל צורך, על מתן יחס אישי לכל דייר ודיירת, וכבוד למסורות ותרבויות שונות, על טוב הלב, התמיכה והנתינה האישית בהרבה חום ואהבה. זאת חווה. חיות הביום על ידי אלברט. למה? תודה לחווה, ואחרון אחרון חביב. אני מזמינה את איליה לבוא לבמה. אני מציעה לאנשים להסתכל אחורה ולראות את השילוט שמופיע. החברים של איליה, מה שנקרא. צלם, צילמת את השלטים? מצוין. טוב, אז נימוקי הוועדה. פרס עובד מצטיין כלל אוניברסיטאי מוענק לאיליה, על מתן שירות מקצועי באופן אישי, אדיב ומסור בכל עת, על היותו ציר ידע מרכזי ומקצועי בתחום מומחיותו, על גמישות בהתמודדות עם בעיות יוצאות דופן ומציאת פתרונות יצירתיים, בנועם הליכות, סבלנות, סובלנות והשראת רוגע על סביבתו. איליה. סיימתם את העבודה. תודה. סליחה. וגם מגיע תודה לשרה. תודה. איזה מזל. אמרתי לכם, נשיא מפרגן. אז כל הכבוד לעובדים המצטיינים, ואני מזמינה את מיכל והרכב הסטודנטים, תומי, גולן, אסף. אני חייבת להודות שהיצירתיות כאן עולה כל שנה. יש לכם בעיה למי שיזכה בשנה הבאה בפרס. אוקיי, אז הרכב הסטודנטים לביצוע מחרוזת שירים, וכל הקהל מוזמן להצטרף. יש לכם שירונים על הכיסאות, בבקשה. Thank you.
אין חרב עולמו. עוד שנה ועוד שנה, הזמן הוא גלגל ענק, ומחר עוד יום שממרומה נידל המרחב. מעגל נפתח בכל שנה, ומעגל נסתח בכל שנה, ואין דבר לא השתנה, מחר עדיין נצחק. בתום ולעד, ביומו ולילו, פתאום כמו רוח ברלו נודעת, נעלם, נעלם חלומו. עוד שנה ועוד שנה, הזמן הוא גלגל ענק, ומחר עוד יום שממרומה נידל המרחב. מעגל נפתח בכל שנה, נשב המרפסת ונספור ציפורים נודדות, ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין הבית לבין השדות. עוד תראה, עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה, בשנה שהכין את הטקס, לאגף קשרי חוץ, נירה, אלה וזיווה, וזהו, שתהיה לנו שנה נהדרת, שנה מתוקה, והמשך עבודה פוריה.